כבודו. תגיד שלום לבוב ספוג, נראה אם הוא יענה. שלום בוב ספוג. אני מוכן להוביל כן איזה יום במה. שלום אבי, מה שלומך? איך אתה מרגיש היום? איך באולפן? ספר לי, נשמע. אוי בוב ספוג, חבל שאני לא יכולה לצלם לך את הפרצוף של אורי ולשלוח אליך את החיוך הזה. אני חושבת ש... גם אני מחייך ואתה מפחיד, אתה רואה איזה חיוך ענקי שלי יש לי. אורי, מה, תספר לו מה יש באולפן? הוא סקרן לדעת מה יש כאן. נכון. מה יש כאן? אתה יושב עם ירדן מודיני? יש מיקרופונים? כן. יואו, מה עוד עוד יואו? כן. יואו, יש קצות סרטן? לא. אה, טוב, לא נורא, את זה אתה יכול לאכול אצלי בסרטן הפניך. בוב ספוג, אורי הכין כמה שאלות לעידו מוסרי, אז אתה יכול רגע לתת לי עידו לדבר? אה, רק רגע, עידו! כן, שלום. או, הנה עידו. שלום עידו. אורי, מה שלומך? שלום ירדן ודידי, מה שלומכם? עכשיו הרבה יותר טוב, עידו. כל כך הצלחת להצחיק אותנו מאוד מאוד. איזה כיף, איזה כיף. אורי, מה שלומך? יש לך שאלות?